עוד סרטון עם המנהג המפגר שלי לצאת החוצה ולצלם סרטון עם חולצה קצרה. מתחילים. טוב, אז זה הסרטון השני שלנו של מתעסקים עם אש, והיום הכנתי איזה משהו ממש פשוט ממש, אבל די כיף, כאילו, זה. עדיין יש לי שיער צבוע, הוא תמיד כאילו יישאר ככה. מי שרוצה שאני אעשה סרטון, תכתבו, תגיבו כבר, יאללה. וזה מה שאנחנו עושים. אז אנחנו צריכים בשביל הסרטון הזה צמר פלדה, חוט ברזל וחבל, לא כזה משנה. אנחנו עושים את הצמר פלדה בחוט ברזל, אפשר למצוא את זה בכל סופר. מלטפים וקושרים, ואז קושרים חוט לחוט ברזל. אותו חבל לחוט ברזל, וכעיקרון זהו מוכן. זה היה די קצר, אני יודע, אבל זה באמת כאילו יפה, באמת. אז זהו, זה היה די פשוט, וזה מה שאנחנו עושים. טוב, אז זה הסרטון, מקווה שאתם תעשו שטויות עם זה, אי אפשר להישרף מזה. אפשר כאילו לעשות בשמיניות וכל מיני צורות אילומינטי, כל מה שאתם רוצים. ואני אראה אתכם בסרטון הבא.